תודה. זהו, זה אדום? מעולה. איזה כיף. נשמה. ערב טוב ומבורך, חברות וחברים. איזה כיף להיפגש. מתנה, מתנה גדולה. שומעים בסדר במרחבים הרחוקים? כן, מצוין, איזה כיף שאמרתם את זה ככה, זה נשמע מרחוק. בחוץ לא שומעים? לא, שומעים מצוין. מצוין. תודה, נשמה. השם ישמור אותך, איזה מתיקות את. אז מה שרציתי לגעת הערב... זה ללמד את נפלא ללמד את תאי הגוף שלנו אהבה. זה משהו בעצם לימוד שהוא חקוק בצורה מאוד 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 גולמית, מאוד בסיסית, משהו מאוד פשוט בפנים. הוא מבקש את הלימוד הזה בצורה של להיזכר בדבר שנשכח ברמת תאי הגוף. וכמובן אני אנסה להסביר. שאנחנו פועלים ודברים שקורים לי וחוויות שאני חווה ודברים שאני רואה ודברים שאני שומע, הכל נחקק, הכל משפיע. מה זה משפיע? זה משפיע, זה אפילו משפיע על המראה שלי, ככה. ובזוהר הוא עוסק בדבר הזה לא מעט פעמים, שהמראה ממש משתנה בעקבות הדברים שקורים לבן אדם. דברים שראיתי, דברים ששמעתי, דברים שעברו עליי, מיד משפיעים על כל המראה שלי. פלא גדול. זה עמוק מאוד, כי יש בזה סוד גדול. היו, ואני מניח שגם עדיין יש אנשים שידעו ממש לקרוא את מה שנחקק בגוף על פי המראה של הבן אדם. וכך מובא בזוהר על הפסוק, זה ספר תולדות אדם. הגוף של הבן אדם זה ספר שמספר את כל מה שעבר עליו. פלא גדול. משעה שנולד, ולא רק בגלגול הזה, גם בגלגולים אחרים מה שנקרא, וגם בגלגול הזה בן אדם עובר כל מיני גלגולים אחרים. כל הגלגולים שאנחנו מתגלגלים לנו בכיף שלנו מה שנקרא, הכל נחקק והכל נרשם, והכל נרשם בספר הזה שנקרא הגוף. והגוף זוכר. הגוף זוכר. וזה משפיע על המראה שלי, וזה משפיע גם על המילים שיוצאות ממני, וזה משפיע גם על המחשבה שלי. ונכון שיש חכמים שידעו לקרוא מה שנקרא חוכמת הפרצוף, או גם אפילו חוכמת הגוף, סרטוטי הידיים. אבל אני חושב שכל אחד מאיתנו מרגיש את הדברים. אנחנו לא יודעים להסביר את זה, אבל אתה מרגיש אנרגטית על בן אדם, ואתה אומר, יואו, איזה בן אדם קוצני, הרג אותי לגמרי, הייתי איתו שתי דקות, דיברתי איתו, אני עכשיו צריך לשכב באיכילו, וזה שבועיים. רק אחרי השתי דקות האלה שתה אותי כמו שקית. כל מיני דברים שאנחנו חווים ואנחנו לא יודעים להסביר, אבל אנחנו מרגישים. כן, אף על גב דאי הוא לא חזה, מזלך חזה. אף על פי שהוא לא רואה, לא מצליח, שאני לא מצליח לראות, אבל המזל, כוונה מה שנוזל עליי,
רואה. אני מרגיש את הנזילות של הבן אדם. כי כל בן אדם יש לו נזילות, פלא גדול. יש נזילות שאתה אומר, אה, רק תן לי שיזל עליי הנזילות של הבן אדם הזה, ואתה אומר רק שלא יזל עליי הנזילות של הבן אדם הזה. כן. זה ככה, ככה זה משמעותי, המפגש שלנו עם בני אדם, וגם שלי עם עצמי. זאת אומרת, אני חווה את עצמי, יוצא החוצה בכל מיני צורות, ולא תמיד זה נחמד לי למש, ההרגש שיוצא ממני והדברים שיוצאים ממני החוצה, שמקרינים החוצה. ודווקא אם אני אהיה בחקירה ואני אצליח לחקור מה גורם ומה בעצם דברים שעברו שהם כל כך השפיעו, אז אני יהיה לי עזרה גדולה לעשות שם איזשהו שינוי משמעותי, ממש ללמד את תאי הגוף אהבה, פלא גדול. אז מובא שתאי הגוף כל הזמן מתחדשים. בעצם שמעתי שפעם בכמה זמן, פעם בכמה שבועות אולי, או פעם בכמה, אין לי מושג כמה, בן אדם הוא כבר, מבחינת התאים שלו הוא כבר בן אדם אחר לגמרי. הכל כבר התחדש, כבר תאים מתו. אז איך זה שאנחנו בעצם ממשיכים להיות אותו בן אדם? כי יש עניין עם התא הזה, שרגע אחד לפני שהוא ממנה את התא החדש, הוא אומר לו, תקשיב, אני רק אספר לך מה הולך פה, אוקיי? תן לך פה רק איזה נעשה, איזה חפיפה. לפני שאני כזה מתפוגג וככה ברחבי ה... והופך להיות איזה גרדת שמישהו משפשף אותי החוצה ומקלחים אותי, אני רק אגיד לך פה כמה דברים, והוא נותן לו ככה באיזה שבריר שנייה לתא החדש את כל הידע שהוא כבר יודע, ואז אנחנו ככה צוברים עוד ועוד ועוד ידע של עומסים וכאבים ועייפות ולאות וניסיון, ואין חכם כבעל ניסיון הרי. ואנחנו כבר יודעים, פלא גדול, אנחנו כבר יודעים, ואנחנו מלמדים את הדור הבא, מה שנקרא, את המורשת, שגם תדע ממה להיזהר, ממה לפחד, ובמבחנים אתה גרוע מאוד, אין לך סיכוי. ככה שכל תא מעביר ממש את המידע כדי להנציח את מה שעבר עליי, שימשיך לעבור עליי. זה יוצא שבעצם אני כל פעם מקבץ לעצמי עוד חלקי עבר שמשפיעים לי על ההווה והופכים אותו ליותר כבד, יותר כבד. כן, לכן כיוון שהתאים הם רק לא שוכחים, לא שוכחים, זוכרים הכל ורק מעבירים את הזיכרונות שלהם, אז באופן עקרוני מהבחינה הזאת אני רק הולך ונהיה יותר ויותר כבד, כי אני רק צובר עוד ועוד ניסיונות של חפיפות של תאים שחופפים להם את התאים החדשים. וזה מרומז בתפילה שאנחנו מתפיינים בימים נוראים, כי זוכר כל הנשכחות אתה, אל תקראי אתה אלא בהיפוך אותיות אתה, כן, פלא גדול. כי זוכר כל הנשכחות אתה, כל תא ותא בגוף זוכר כל מה שעבר עליו, וגם אם במוח לא תזכור, התאים שלך יזכרו. כן, וזה הדברים הכי כואבים, זה דברים שהמוח הוא החליט שאומר, אני לא, זה חומר יותר מדי קשוח בשבילי, אני מעביר אותו לספאם. שימו לב לפקיעות. אבל התאים זוכרים הכל. כן. ואנחנו מעלים דווקא בבקשה מהמקומות הלא מודעים למקומות של המקומות שבעצם יעלו לזיכרון, יעלה ויבוא ויגיע ויראה ורצה ויזכר. ויש לנו פעם בשנה את יום הזיכרון הזה שאנחנו מעלים לנזכרון, כי זוכר כל הנשכחות אתה, ואני מעביר את זה מעתה לעתה, הופך את זה ממקום לא מודע שאני מצא בתוך התאים שלי למקום שהוא יהיה מודע, אתה נוכח.
ואני מבקש, אם זה משהו שהוא מעכב אותי, אז תגלה לי אותו שיהיה בצורה מודעת. זה כתוב בגמרא תא שמע, ובזוהר תא חזה, פלא גדול. כי אתה רואה, אתה שומע. ולכן יש לי עניין לתקן את האהבה שלי ברמת התאים, פלא גדול. מה שקורה זה שכשאני לא מלמד את עצמי אהבה, אז החוויות של החיים מכתיבות לי את החיים. החקיקות האלה שנחקקות בעקבות החוויות שאני חווה, הן פשוט מכתיבות לי, ממש מכתיבות לי את החיים, וזה לא חיים טובים. לכן אנחנו מברכים כבר מהזמן הזה, תיכתב לחיים טובים, שלא יכתיבו לך, שתיכתב לחיים טובים. חיים טובים זה מציאות שבה אני בעל בחירה. בעל בחירה זה שאני משנה את מה שנכתב עליי, כי מה שנכתב עליי זה דברים שהם טובים ולא טובים, אבל הדברים הלא טובים חלקם הם תכתיבים שהם לא מקובלים עליי, שאני לא רוצה להתחייב לעבר שלי. עבר הוא חלק חשוב בחיים, אבל יש חלקים שהוא יוצר שם הזדהות כל כך גדולה, שאני חושב שהעבר שלי ואני זה אחד, וכל עוד אני חושב שהעבר שלי ואני זה אחד, אני לא אוכל גם להשתחרר ממקומות שהם לא טובים לי שם. הוא עבר, איך אומרת אשתי, עבר זה עבר, פס. עבר בהצלחה, כל מה שעבר, עבר. קיבלת וי, עבר, זהו נגמר. גם עברה זה עבר. כן, פלא גדול. אז זה חיים טובים. חיים טובים זה כשאני מלמד את הגוף שלי להגיב שונה, לבחור. בעצם במקום מצב שבו אני מגיב לחיים באופן טבעי, לאיך שאני לוקח, אני מבקש בדברים מסוימים שאני אצליח להגיב אליהם בצורה של בחירה, לא בצורה של תגובה, אלא בצורה של בחירה, שאני אבחר. שזה אני צריך להכיר את התאים שלי ולראות אם זה באמת חלק שאני שמח בו ונמצא בו, או שזה חלק שאני רוצה ללמוד בו אהבה מחדש, כי יש לי מה ללמוד באהבה. אחד מהדברים הכי גדולים שאני יכול לעשות כדי ללמוד אהבה, זה לגלות איפה אני לא יודע אהבה. זה סוד גדול, פלא גדול. כיוון שאני מזכיר את זה פעם בכמה זמן, שאחד מהחוויות של האשליה, שדווקא כשאני לא יודע דברים, ההרגשה היא פנימית, זה אני יודע, אני יודע. ויש דברים שאנחנו לא יודעים. זה באמת ככה. ואחד מהדברים הכי גדולים זה להגיד, אני לא יודע. זה אני לא יודע, פלא גדול. בהרבה מערכות זוגיות של הורים, יש הרבה פעמים מאבקי כוח, על אחד מהמאבקי כוח הכי גדולים שיכולים להיות בין הורים, זה חינוך הילדים. וואי וואי, לחנך את הילדים. ברגע שהורים נכנסים לפינה האפלה הזאת של בוא נחלוק על איך לחנך את הילדים, זה הגיהנום בכבודו ועצמו ממש, כי יש כל כך הרבה דברים שקשורים לילדים. זה אוכל לא בריא מה שאתה נותן לו, וזה אוכל לא כשר מה שאתה נותן לו. אתה לא אומר לו לא, אתה לא אומר לו כן, אתה לא מחבק אותו, אתה יותר מדי מחבק אותו. אנחנו נכנסים לפינה האפלה הזאת, זה פלא גדול. אבל אם לפעמים בן אדם מסתכל ואומר אני לא יודע להיות הורה, זה דבר כל כך נפלא להגיד, כי אז אתה יכול ללמוד. אתה יכול להגיד, וואי, אולי אני לא אגיד בכזאת נחרצות לבן זוג שלי או לבת זוג שלי שלא יעשה ככה, כי יש סיכוי שהוא כן יודע דווקא. יש סיכוי שהוא יודע. יש מצב כזה. יש המון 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 דברים שהרפואה בהם היא לדעת שאני לא יודע. ואז אני מגיע ככלי, מקבל מידע, ולאט לאט אני לומד.
ברגע שהתאים מהפכים מציאות של יודעים ללומדים, משהו משתנה בכל המערכת שלי. זה מדהים. המערכת שלי הופכת מעקשנית לסקרנית. וזה מתנה גדולה. כיוון שכשאני לא יודע, ואני מחפה על זה שאני לא יודע, זה עקשנות. וברגע שאני מגלה שאני לא יודע, זה סקרנות. איזה כיף זה להפך מעקשן לסקרן. זה מדהים. רק ללמוד. זה לא אומר שלא יהיה לי ציר פנימי, זה לא אומר שאני אקח את כל מה שהעולם נותן לי, אני אף פעם לא אקח את מה שכל העולם נותן לי. אני תמיד אשתמש בכלי הלמידה שיש לי, בהיגיון שהבורא נתן בי, בלב, בשכל. אבל זה ייתן לי את האפשרות לגלות שאני לא יודע. וככל שאני אדע את המקומות שבהם אני לא יודע, אז אלה מקומות שיותר פנויים ללמידה. ומקומות שפנויים ללמידה, אלה מקומות שיכולים לקבל ריפוי. מקומות שהם אינם פנויים ללמידה, הם מקומות שהם לא יכולים להירפא. הכתוב על הקדוש ברוך הוא הרופא לשבורי לב. זאת אומרת שבן אדם שהוא לא שבור לב, הוא לא מרפא אותו. זה כואב. כן. אתה בסדר. אתה עדיין בסדר. נדבר עוד כמה שבועות שתהיה שבור לב. כשתהיה שבור לב, איזה מתנה. אז זה מציאות מדהימה, כי המערכת הפנימית שלי, ברגע שהיא הופכת, מזהה את המקומות שבהם היא לא יודעת, היא מתרככת. ואז התאים משתנים, והדברים יכולים להשתנות בצורה משמעותית. בזוהר הוא מפרש פרק נפלא מאוד בתהילים, פרק י"ט: השמיים מספרים כבוד אל ומעשה ידיו מגיד הרקיע. איזה מזמור מדהים. חיים טובים. השמיים מספרים כבוד אל ומעשה ידיו מגיד הרקיע. אנחנו נסביר קצת את המזמור הזה, כי יש בו סוד מאוד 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 עמוק, מאוד עמוק, והוא נוגע בנקודה הזאת שממש ללמד את התאים. עולם המחשבה הוא נקרא שמיים, והם כל הזמן מספרים כבוד אל. זה ספר תולדות אדם. מעשה ידיו מגיד הרקיע. הגוף שלנו נקרא רקיע, והוא כל הזמן מספר סיפורים. בצורה שהגב שלי כפוף, בצורה שהגב שלי זקוף, בצורה שאני הולך, בצורה שאני מדבר, בצורה שאני נעלב, בצורה שאני קורבן, בצורה שהדברים שבהם יש לי ביטחון ברור לגמרי, ובדברים שבהם אין לי איתם שום בעיה אף פעם, ובדברים שיש לי איתם תמיד בעיה, בקשרי החברות שלי, במריבות שלי, במריבות שלי בבית, במריבות שלי בחוץ, במצבי רוח הרבינה, כמו שנאמר. אני עוד עובד על הרבינה. בכל המקומות המדכאים שיכולים להיות, ובכל המקומות המאושרים שיכולים להיות, זה הכל, זה מופיע. וגם כשאני לא אצליח להגיד את זה לבן אדם, אני אוכל להרגיש ממנו את זה, ולכן אני אוכל לחוות דחייה או משיכה מבן אדם מסוים. זה נקרא ספר זיכרון, ויש לי עניין לאט לאט להכיר אותו. אני מנסה להכיר את המקומות שבהם אני מגלה כל מיני דברים על עצמי, ואני תופס את עצמי שם, מגלה את עצמי,
זה מאוד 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 יקר לגלות את זה, כי זה אומר שכשאני מצליח לגלות את עצמי, אני אוכל גם לתת תשומת לב למקומות האלה שהם קיבלו מידע לא נכון, מידע שגוי. כי המון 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 מהחוויות שחווינו ושעברנו, הן מלמדות אותי מידע שגוי. שהוא מחליש אותי, הוא משאיר אותי קטן, משאיר אותי לא מפותח, משאיר אותי במקום. לא עולה. כיצד מתבטאת התגובה של התא? בן אדם מזמין בן אדם לפגישה רומנטית, והוא מיד כולו מתכווץ בהתכווצות נפלאה. מיד הידע שלו אומר, עוד מעט הולך להיות פה איזה ריב. זה מה שהולך ברמת התא. התא זה דברים מאוד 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 גולמיים שקוראים בצורה הכי פשוטה שיכולה להיות. אני ניגש לאיזה מבחן ואני נכשל בו, כי אני יודע שאני הולך להיכשל בו. אני יודע שהדבר הזה הוא כבר מכור מראש, כי אין לי באמת סיכוי. כי כל מה שאני מכיר זה חוויה של כישלון. או שיש לי משהו שאני סוחב אותו כבר הרבה מאוד שנים, ואני אומר, מה, עכשיו אני אפתור את זה בשנייה? אין מצב שזה ככה. זה כבר אני מחויב לסיפור של חיי. או אני אפתור את זה בצורה שהיא לא כזאת סטיגדיש. אין מצב שזה ככה. העבר שלי הוא כבר דורש כל מיני דרישות. הוא אומר לי, הוא מתחיל להגיד לי בעצם איך אין לי סיכוי כרגע לשנות את מה שקורה עם חיי. אני אקריא לכם כמה מתופעות הלוואי של ניסיון החיים התגובתי שאני בעצם מגיב. רק מכילה, הקולות ממש מבלבלים אותי. אפשר, ממש צריך להתרכז, אז אם אפשר בבקשה. תודה רבה, סליחה. זה הקשב והריכוז שלי. איזה מתוק. אז אני אגע בכמה מקומות של התופעות לוואי של ניסיון חיים של תגובה. התופעת לוואי הראשונה זה עייפות, לאות, דיכאון וחוסר תמימות של ראיתי הכל. זה התופעת לוואי הראשונה. כשאני חווה הפסקת חיים, אז יש היעדר של חיים, יש מוות קטן, ובחוויה הזאת של מוות קטן אני מסתלק את התמימות. ממש ככה. יש הסתלקות של התמימות, ומחליף את התמימות ניסיון חיים. וכל בס, או כל קשוח. אני ראיתי הכל. כזה. אין לי את זה. אבל זה תופעת לוואי ראשונה. התופעת לוואי ראשונה שקורית לי כשאני בעצם מגיע כולי סקרן לחיים, כילד או כנער, ופתאום אני מגלה שהסקרנות הזאת היא חטפתי איזה מכה שמה בתוך הסקרנות הזאת, אז נהיה הפסק של החיים, ממש היעדר חיים, ואת היעדר חיים הזה מחליף אותו ההפך מהתמימות, מקום שאומר אני ראיתי הכל. הדבר השני זה הזדהות טוטלית עם הסיטואציה. אני לגמרי לגמרי מזדהה עם עצמי. אני לא מצליח לראות את עצמי לרגע אחד מבחוץ. אני רואה לגמרי את הדבר מהנקודת זווית של עצמי לגמרי, ואני ממש, זה לא גורם לי להיות יותר נאמן לעצמי או לסביבה. התופעת לוואי השלישית, כולם מרומזים בזוהר,
זה רפיטטיביות ומחויבות למה שהייתי. זאת אומרת, אני מרגיש שאני הייתי פה כבר, במקום הזה. וכבר כשאני מגיע לסיטואציה, אני כבר רואה את הסוף שלה. ובאמת הוא מגיע. אז זה גם מחזק לי את הלב. אני באיזה מין רפיטטיביות מתמדת, בכל סיטואציה אני כבר יודע איך זה הולך להיגמר. אין שם הפתעה. אין שם מציאות של הפריה. שום דבר לא משתנה. כלום לא קורה, הכל כרגיל. כלום לא קורה פה, כלום לא קורה פה. כמאמר השיר. הדבר הרביעי זה חוסר בהירות, חוסר בהירות בראייה וברצון. אני פשוט לא מתחבר לכלום. יש איזה מקום של חוסר חיבור, חוסר חיבור לסיטואציה. והדבר החמישי זה חוסר אמפתיה. אני לא מצליח להיות באמפתיה כלפי המציאות, ואני לא בדיוק בנוכחות בתוך הגוף שלי. אני לא, לכן כשאני שמה, זה כל הדברים האלה, זה מתוך דברים שעברו עליי, שפגשתי. אלה דברים שמיד גורמים לגוף לא לרצות להיות נוכח, והרוח מסתלקת, וזה יוצר חוסר אמפתיה. יש לפעמים במהלחשים הקדושים, אז יש סוגים שמהלחשים שהם גורמים לחוסר אמפתיה ממש, שכשבעיניים יצא בהם, לוקח אותם, הוא לפעמים מוצא את עצמו בחוסר אמפתיה. והדבר השישי זה שאני לא אומר את האמת לעצמי, קודם כל. ושצר לי, צר לי, לא רחב לי וצר לי. בעצם ששת הדברים האלה הם דברים מאוד מדכאים. הם קשורים לעולם, בעצם לעולם יש לו שני סופים. גם אפשר לראות את זה, תמיד יש אנשים אופטימיים מהסוף שיקרה לעולם, ויש כאלה פסימיים. העולם נמצא בפרשת דרכים תמיד של שני סופים. פרשת דרכים אחת זה הזדקנות והתעייפות החומר ולאות, מה שנקרא הרכבת יורדת. והתסריט השני זה התחדשות, התרעננות, ולהיות יותר ויותר חדש וצעיר. ולהיות צעיר ולהיות זקן זה לא קשור בכלל, בכלל, בכלל לגיל של הבן אדם, פלא גדול. אין קשר בין להיות צעיר וזקן לגיל של הבן אדם. אתה רואה אנשים זקנים עתיקים כבר בגיל 10, זה פלא גדול. ואתה רואה אנשים שהם כמו ילדים בגיל 70, 80, 90, ואתה רואה הבן אדם הוא כולו ילד, אף על החיים לגמרי. הוא אף על החיים עד שיגמור אותם, אבל הוא אף, הוא נמצא שם, פלא גדול. ויש אנשים שאתה רואה שהם מחזיקים את המערכת בצורה כזאת נפלאה, שאתה רואה שהם מתחדשים ונעים יותר ויותר ילדיים מיום ליום. זה מדהים. זה נקרא שמיים חדשים וארץ חדשה. זה הנבואה הנפלאה שאומרת שיש מציאות, יש תסריט שהשמיים נעים יותר ויותר חדשים, והארץ נהיית יותר ויותר חדשה. והתסריט הזה הוא לא רק לעולם הגדול, גם לעולם הקטן שנקרא אדם, לכל אחד מאיתנו. האם אני בעצם בתהליך נסיקה למטה? האם אנחנו נוחתים? או שהאם אנחנו בתהליך עלייה, התחדשות, התפתחות, גדילה? האם הנפש שלי נהיית יותר מחוברת, יותר שמחה, יותר מתחדשת, או שנהיית פחות, פחות, פחות? האם בעצם החשדיר פנים והפחות, או שיש פה איזה נקודה שאני קולט, וואו, הדברים נהיים יותר ויותר בהתחדשות. האם אני מתרפק על כית אביו? אני אומר, אוי, כית אביו, כית אביו, ימי הנעורים, אלה היו ימים. ואני מסדר את כל המערכת שלי עכשיו ונזכר על זה בצער, או שאני אומר,
היום זה רק עוד יותר טוב. פלא גדול. זה נקודה מאוד מאוד משמעותית, כיוון שאם ההבדל בעצם בין זה לזה, זה ההבדל האם המערכת שלי היא מערכת של תגובה או מערכת של בחירה. כיוון שכל עוד המערכת היא של תגובה, אני נהיה יותר ויותר עייף. אני צובר עוד ועוד ניסיון שהוא גורם לי בעצם להיות יותר ויותר מיואש מהחיים ומאהבה ומזוגיות ומחברות ומכל מיני דברים שראיתי, והחדשות גם גורמים לנו, ברוך השם, קפיצת הדרך בעניין הזה. צריך להוציא בעיתונים בהתחלה שקראת החדשות גורמת להזדקנות אור הפנים. נראה לי שהוצאתי אותו סוף סוף. וואי, איזה כיף. זה תענוג, הוא מדגדג לי את הלשון איזה שעה. לא יודע מאיפה זה בא, אבל יש לה הרבה מקומות לבוא מהם. איזה שערה מאיזה. אחד מצפון הוונק, לא יודע מאיפה זה בא. פלא גדול. איזה כיף. שעה זה משגע אותי ככה. זה ככה. אז או שאני בוחר, שאני פשוט בוחר שאני לא, שאני מזהה את המקומות שעוצרי חיים, שלא עובר דרכם חמצן, שלא עובר דרכם אוויר, ואני אומר, אני רוצה שיעבור פה יותר אוויר. זה עיקר העניין שלנו. וזה מה שמלמד את התאים אהבה, תחזי, תשמע. הזוהר והגמרא הם בעצם מלמדים את התאים בחזרה לראות ולשמוע. בוא ותראה באמת, בוא ותשמע באמת. כי השמיעה שלי היא לפעמים שומעת לכיוון שהוא עדיין מקטין אותי. בן אדם אומר לי משהו ואני נעלב מזה כל כך, אני נפגע מזה לעומק, שאם הייתי מצליח לשמוע באמת, הייתי שומע דברים אחרים לחלוטין. הייתי רואה דברים אחרים לחלוטין. הראייה שלי והשמיעה שלי הן משתנות ברגע שאני הופך להיות מפותח. פלא גדול. אז איך אני מגיע למקום שבעצם מלמד את התאים בחזרה למידה חדשה? בזוהר מובא שיש מושג, רבי נחמן עוסק במושג הזה גם כן הרבה מאוד, שנקרא שנים קדמוניות. כן, לרבי נחמן יש סיפורי מעשיות של שנים קדמוניות. בזוהר הוא מסביר ששנים קדמוניות זה מרחב מאוד עליון, שברגע שאתה מגיע אליו אתה מתמלא בחיים. וערבה להשם מנחת יהודה וירושלים כי מהעולם הוא כשנים קדמוניות. יש מרחב כזה שהוא ניצל מהחוויות של העולם, הוא ניצל מהמקומות שבהם אני כבר הפסקתי להיות תמים, והוא קדמון מאוד, ושם אני יכול לגעת בזה באהבה, לבקר שם. קודם כל יש לבקר שם. איך אני מבקר שם? אני לומד קודם כל להפוך את הידע שנמצא לי אפילו ברמת המילים, כיוון שחלק גדול מהתיקון והריפוי הוא קשור במילים, להאמין במילים, כיוון שאנחנו אומרים מילים, מילים זה דבר מדהים, במילים נברא העולם, במילים יכול להתחדש העולם. אני צריך להאמין במילים. אז קודם כל כשאני אומר במילים לעצמי, ואני אומר שם כל הזמן באותיות דקות בתוך המוח, או במילים ממש, אני אומר אני לא מאמין באהבה. אהבה זה דבר בה, לא מאמין, בה. אני לא מאמין בחברות בין בני אדם, אני לא מאמין, חברות זה בה. ברגע שאני מוצא את עצמי שזה המילים שיוצאים לי, זה השפת הים שלי, אז אני אומר וואו, מה, אז אם זה שפת הים, זה השפתיים שלי שנקראות שפת ים, אז מה יש בתוך הים? כמה רעל וכאב יש בתוך הים הזה? כיוון שככה חז"ל אומרים, אפשר לדעת מה יש בים כשאתה הולך לשפת הים. איך אתה יודע מה יש בתוך הים הזה? לך לשפת הים, תראה מה יש בחוץ. אם תראה שם כל מיני בקבוקים, שברים, זכוכיות, זקיות, כל מיני דברים כאלה, אולי לא כדאי שתיכנס לים הזה. כי כנראה שהכל הגיע מהים, זה שפת הים. אם תראה מה הבן אדם מוציא מהפה שלו, בשפתיים שלו, אז תדע שיש בתוך המון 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 רעל וכאב
ואין בו מיתום, זה הכל כאב. ברגע שאני אומר, וואו, זה מה שיוצא לי עוד גל, ועוד גל של רעל, ועוד גל של רעל, אז אני אומר, וואו, כל המערכת היא חטפה חיצים של כאב, של רעלים. אני לא שופט את עצמי, אני רק מגלה את מה שיש פה ובחמלה, ואני אומר, כמה כאב נצבר בתוך הים שלי. ים זה מי? מי אתה? במי שאני, כל כך הרבה כאב נצרב שם, ומדי פעם זה נפלט החוץ, זה אומר שאני לא צריך עכשיו לשים את הדגש על לא, לא להוציא מילים פה, אלא לנסות להבין שיש פה מילים שנמצאות פה, המון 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 מילים של כאב שלא מאמינות. יש שם חוסר אמון עמוק שאי פעם הקרמה שלי, הגורל שלי הולך להשתנות מתישהו. ולכן פה יש עניין עמוק, קודם כל להצליח להפך את המשפטים. להפך את המשפטים ולמצוא בהם נקודה של אמון. אני מאמין באהבה. זה כואב להגיד משהו שאתה לא מאמין בו. כן. אני מאמין בחברות. זה כואב להגיד דבר שאתה אומר, אבל אני לא מאמין בחברות. מה, את מי אני משקר פה? אני מאמין בחברות. אני אוהב את עצמי, אבל אני לא אוהב את עצמי. אני יפה, אבל אני לא יפה. מה אני אעשה? בסדר, אז תגיד שאתה לא יפה, אבל אחרי זה תגיד שאתה כן יפה. כי ללמוד להפך את המילים, היא ללמוד לאט לאט לעברר אותם ולרקח אותם בצורה שהיא לא תהיה נוקשת. רק על כיוון אחד. זה דבר מאוד מאוד גדול. בשנים הקדמוניות זה מרחב שיש בו מכילה. למי אני צריך למחול? בדרך כלל אני צריך למחול לעצמי. זה מה שמבאס. בן אדם עובר דברים קשים, ועל מי הוא כועס? על עצמו. זה האמת. אחרי שאני חס על הבן אדם הזה, ועל הבן אדם הזה, ועל הבן אדם הזה, בסופו של דבר, הבן אדם שאני הכי כועס עליו, זה עליי. ואני שואל את עצמי, איך לא הייתי שם בשביל לעזור לעצמי? אם אפשר להשתיק את הנשמה שעושה פה פה פה. נשמה אלקטרונית. זה נקודה מאוד מאוד עמוקה, כיוון שברגע שאני מצליח להגיע למחילה ולחמלה, אחרי שאני בכאב ובכעס ובהקפדה, אז אני יכול להגיע להיפוך, להיפוך של החיים שלי ממש. אבל תסלח לעצמך. אתה חייב לסלוח לעצמך, את חייבת לסלוח לעצמך. כי כל עוד אתה לא תסלח לעצמך, אתה רק ממשיך ומנציח את איך שאתה לא אוהב את עצמך. שמה בשנים הקדמוניות אני מקבל הדרכה. בהדרכה הזאת יש שכחה ויש זיכרון. שכחה של מה שאני כל הזמן מחזיק ולא נתן לי להתקדם, וזיכרון של משהו חדש שאני עוד לא מכיר. עצם זה שאני מצליח להיות במקום שהוא מתחבר מתחבר לשמיים שלי, אני מצליח לשמוע את הסיפור מחדש. השמיים מספרים כבוד אל ומעשה אדיו מגיד הרקיע. יש פה סיפור חדש שמחכה לי. הסיפור הזה הוא חקוק ברקיע. כתוב שברקיע הקדוש ברוך הוא תלה את החמה ואת הלבנה ואת הכוכבים ואת המזלות. החמה זה מלשון מוח, המוח. לבנה זה מלשון הלב. הכוכבים זה כף בית אותיות,
והמזלות זה הנזילה של השפע של כל הזמן יורד ממני. יום ליום יביע עומר. המערכת של התאים כל הזמן מלמדת את התאים אחד מול השני את המידע כשאני בלא מודע. אבל ברגע שאני בוחר להגיד לימים את הדברים, אז יום ליום יביע עומר חדש. פלא גדול. עומר זה איך שאמור להיות הדברים. מה שאני רציתי שיהיו הדברים, באמת. לפני שהם נולדו, בשנים הקדמוניות, לפני שנולדתי. זאת אומרת שהשנים הקדמוניות הם לפני שאני נפגעתי מהעולם הזה, כי העולם הזה הוא עולם שאני נפגע בו. זה חלק מהעניין בו, שאנחנו נפגעים וגוררים את הפגיעות הזאת. יום ליום יביע עומר. עומר, האמירה הזאת, זה, למדנו שזה אור מים ורקיע, זה נקרא עומר. אור מים ורקיע נבראו בשלושת הימים הראשונים של הבריאה, אש, מים ורוח. שלושת הצדדים האלה שנקראים עומר, הם בעצם נוגעים בשלושת הכתבים שיש בתוכי, נתינה, גבולות ומשקל. לשים את המשקל של נתינה וגבולות על ידי הרוח. יום ליום יביע עומר, לאט לאט אני מתחיל ללמד את הימים שלי, אמירה אחרי אמירה, איך אני מאמין בדברים בכלל שהם צריכים להיות, כיוון שלפני שאני, אני נורא ניבל, כי אני אומר, אוקיי, אני, זה רק מילים, אבל אני עדיין מרגיש זיפת עם עצמי, אבל קודם כל, לפני שאני משנה משהו בעצמי, יש לי עניין ללמד את עצמי פניי לאן, מה בכלל אני מצפה מהחיים, או שאני עושה אידיאולוגיה מחוסר אהבה, או שאני עושה אידיאולוגיה מחוסר אהבה. אחד מהדברים שכשאנחנו רואים ילד שאנחנו לא מצליחים לקלוט אותו, לראות אותו, לתת לו את מה שהוא צריך, הדבר הראשון שאנחנו אומרים, הילד צריך גבולות. איזה מילה פצצה הזאת. יש גם כן לפעמים מציאות שאנחנו מגדילים לעשות ואומרים את זה גם למבוגרים. האישה הזאת צריכה גבולות, הגבר הזה צריך גבולות. ובעצם כשאני בעצם מגיע למקום שהוא פוגש אותי בצורה אחרת, אז אני אומר, זה לא, אני לא עושה אידיאולוגיה מאיך שאני מתנהג. גם אם אני רואה שאני שם המון המון גבולות לילד שלי, זה לא בגלל שאני מאמין בזה, זה בגלל שאין לי כוחות, כי אני חלש. אבל לפחות שיהיה לי מקום מרחב בתוכי שאני מאמין באיך האהבה צריכה להיות. גם אם אני מתרחק מהבן אדם הזה כמו מאש, אבל לא בגלל שהוא בן אדם רע, בגלל שאני לא מצליח להיות עם לב מספיק רחב אליו, לפחות זה שאני יודע את זה, שאני נפגעתי מהאוויר של העולם הזה, נפגעתי מחוויות העולם הזה, ואין לי את היכולת לתת לו אהבה. עצם האמירה הזאת זה יום ליום יביע עומר. משהו פה משתנה מהגלגל הזה שהתגלגל, של גלגל התגובות, שאני בעצם פועל ומחזק את איך שאני פועל ומחזק את איך שאני חושב, למצב שבו אני מסכים להגיד שאני רואה את החיים בצורה אחרת. זה פלא גדול. זה נקרא חדר. חדר זה ראשי תיבות חסד, דין ורחמים. ולפעמים אתה רואה שהחדר שלך מבולגן לגמרי. אתה אומר, אני נכנס לחדר שלי ואני רואה חדר מלא בבלגן. כמובן אני מדבר על בלגן נפשי ורוחני, כי אני לא עוסק בבלגן פיזי, אלא שהחדר שלי באמת נוטה להיות מבולגן מבחינה פיזית. זה נקרא עומר. אור מים ורקיע. חסד, דין ורחמים. החדר שלי, אני קודם כל מסדר אותו פה, ברמת בכלל בקשה שלי מול החיים, היא לא ככה. זאת אומרת שאם אני כל הזמן במינוס בבנק, ואני אומר, בשביל לעבוד את השם, אתה צריך להסתפק במועט, אבל אני קולט שאני פה רק מנציח את הפגיעה שלי מהחיים, אני מפספס משהו. אבל אם אני אומר לא, זאת לא השאיפה שלי מול החיים, זה המקום שאני נמצא בו, אבל זאת לא השאיפה שלי מהחיים, זה כבר נקרא יום ליום יביע עומר. זאת אומרת שהתאים שלי מתחילים ללמד לאט לאט באותו רגע אחד את השני אהבה. כי אומרים, זה לא אמור להיות ככה. אהבה לא נראית ככה. אהבה נראית אחרת לגמרי.
זה אומר שאם אני רב עם בן אדם יום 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 ואני אומר ככה זה אמור להיות, אני חוטא לעצמי. אבל ברגע שאני אומר זה לא אמור להיות ככה, אז לאט לאט יום ליום מביע עומר, ואז אתה הזה כשהוא עושה חפיפה לתא החדש אומר לו, אתה יודע משהו? הלוואי שאצלך הדברים יהיו קצת שונים, כי זה לא אמור להיות ככה, זה לא אמור להיות ככה. ואז הקדוש ברוך הוא בורא שמיים חדשים וארץ חדשה, פלא גדול. במקומות של חסדים ורחמים זה המקומות של אש, מים ורוח, זה שלושת היסודות שהם רוצים, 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 זה העוצמות שלי. היסוד האפר הוא מתגלה בלילה, ולילה ללילה יחווה דעת. המקום של החוויה הוא כבר משהו אחר לגמרי, כיוון שהחוויה פוגשת אותי בדברים שבהם אני אומר, אני יכול לדבר עד מחר, אבל החוויה שלי היא נוראית כשאני נמצא בזוגיות או בהורות או בעבודה או במציאת זיווג או במפגש עם הדודות שלי או בכל מיני דברים כאלה ואחרים. החוויה הקשה זה חוויית לילה, ואני צריך לתקן את חוויית הלילה. יש השרשה מאוד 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 גדולה. בלילה מתחזק יסוד האפר, שהוא מתגלה בדעת. דעת היא יורדת עד אל האפר. אני חווה את זה, זה משריש בתוכי. זה המקומות שבהם אני חוויתי חוויות של כישלון, הריפוי שלהם זה לחוות חוויות הפוכות. אבל הטבע שלי, בטבע שלי בעצם אני, כשחוויתי חוויה של כישלון, זה הדבר היחיד שאני אמשיך לחוות. כל חוויה של הצלחה אני לא אעריך אותה, זה מבחינתי שום דבר, כלום, גורנישט, נאדה, אין לי עוד, אין לי עוד ווקבלרי. היכולת שהיא לקחת את החוויות ולהפך שם ולהדגיש את החוויות הקטנות של ההצלחה ולהתלהב מהם, זה דבר, זה ניצחון מדהים, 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 מדהים. יש סיפור שאני אוהב לספר אותו, על רבן יוחנן בן זכאי, שהוא, זה סיפור פלא, שהוא אחרי החורבן, הוא ראה איזה נערה אחת מבקשת צדקה, והוא ראה שהיא אוספת לה, היא אוספת מהגללים של הסוסים, חיטה. עד כדי כך המצב שלה היה כואב. ושמה לה באיזה צנצנת או באיזה מקום כדי שתוכל להכין מזה איזה משהו, והוא ניגש אליה, מסתכל על פנים שלה, אומר לה, אני חיתנתי אותך, את היית ביתו של נקדימון בן גוריון, של האיש הכי עשיר בירושלים, איך הגעת למצב הזה? והיא מספרת לו שהבעל שלה הוא נפטר ושהיא נהייתה מאוד מאוד ענייה חלק מהחורבן, והוא קרא עליה את הפסוק, אם לא תדעי לך היפה בנשים, צאי לך בעקבי הצון. וראי את גדיותייך. הוא אומר, אם לא תדעי לך להעריך כמה את כבר יפה בנשים, תצטרכי ללכת בעקבי הצון ולראות את גדיותייך, את גביותייך. את הגבייה שלך בתוך, בעקבי הצון, בגללים של הצון. תצטרכי לאסוף את זה מהנקודות הכי קטנות. כי זה בעצם חוויית כישלון, כדי לצאת ממנה אני צריך לחפש בגללים, במקומות הכי אפלים, ממש לעשות עבודה של כף זכות של רבי נחמן, לקחת את החוויה של הכישלון ולחפש שם איזה חתיכת חיטה קטנה ולהגיד זה המזון שלי כרגע. וזה כשאני לא מצליח לראות כמה אני יפה, כמה אני כבר הצלחה. אחד מהברכות שאנחנו מברכים בן אדם שנולד לו בן או בת, שתראה ממנו נחת רוח. זה לא קשור למה שיהיה עם הבן, זה קשור להורים. ברגע שההורים יראו ממנו נחת רוח, אז בוודאי שגם זה ישפיע על הילד. אבל קודם כל תראו ממנו נחת רוח, ממנה נחת רוח. זה ברכה להורים שהם יצליחו לראות נחת רוח. זה ברכה לתינוק שההורים שלו יראו ממנו נחת רוח. חוויית כישלון גורמת לי להכל להיות עם טעם של חול, של אפר. אני אומר, זה כלום. מה זה? זה לא הצלחה, זה כלום. זה כלום.
ההפך הוא מתקן את לילה ללילה יחווה דעת, שזה תיקון הנחש. הנחש, המקום שלו זה אפר תאכל כל ימי חייך. ונחש נקרא חיוויה, עולם החוויה, כיוון שהחוויות ברגע שהן לוקות ונכשלות, אז הדברים מאבדים טעם, וכדי להחזיר את הטעם, אני צריך לחזור לאפר, לחזור לאפר דווקא, אבל לחזור אליו בחוויה מתקנת. אני צריך לזהות את המקומות שבהם החוויה שלי נפגעה, ולחזור לחוויה תיקון. זה נקרא לילה ללילה יחווה דעת, וזה משפיע על התאים של הלילה. התאים של היום, שזה בעצם החלקים היותר מודעים, זה המקומות שבהם אני משתנה בדיבור, באמירה, במילים, בהבאה, הבאה ושינוי התפיסת חיים שלי קודם כל בדברים האלה. והתיקון של תאי הלילה, שומר ממילילה, שומר ממילל, זה התיקון של התאי לילה, זה תאים שבעצם נכבלו בחוויות החיים. כל כך נכוויתי קשה באהבה, שאני כבר לעולם לא אתן איזה סיכוי. אני צריך למצוא חוויות ריפוי של אהבות קטנות, ויש לנו מלא כאלה במשך היום. זה מזמור שלם בתהילים. אני אקריא לכם רגע את המזמור הזה. למנצח מזמור לדוד. השמיים מספרים כבוד אל, ומעשה ידיו מגיד הרקיע. יום ליום יביע עומר, ולילה ללילה יחווה דעת. אין עומר ואין דברים בלי נשמע קולם. בכל הארץ יצא קבם, ובקצה תבל מלהם. לשמש שם אוהל בהם, והוא כחתן יוצא מחופתו. יסיס כגיבור לרוץ אורח. אני נסביר את זה, כי זה הרבה פסוקים יוצא פה, השתבח שמו. לא רגיל לקרוא כל כך הרבה ברציפות. אז זה פלא גדול. יום ליום יביע עומר, ולילה ללילה יחווה דעת. כל זה הזוהר הוא ממש עסק בפרק הזה, ואני שבוע זכיתי ללמוד את המאמר שלו, וממש התרגשתי, כי הוא ממש מסביר את הדברים. אין אומר ואין דברים בלי נשמע קולם. הוא אומר, יש מציאות מסוימת שבה אתה מפסיק להיות עם סבלנות לדיבורים מחלישים. די, לא נכנס לי לתוך המערכת יותר דיבורים מחלישים. אני מזהה אותם מקילומטר. אין אומר ואין דברים בלי נשמע קולם. לא רוצה לשמוע את הכל. יש דברים שתגלה אליהם הכי הרבה סבלנות, אבל תזהה את הדברים שאתה לא הולך יותר עם טיפת סבלנות אליהם. זה חלק מהריפוי של התאים. אין אומר ואין דברים בלי נשמע קולם. לא רוצה לשמוע. פלא גדול. ברגע שאתה מגיע למקום שאתה אומר, יש דברים שאני לא רוצה לשמוע, זה התחלת הריפוי שלך. פלא גדול. בכל הארץ יצא קבם. הקו שיוצא בעצם מתוך הבאות של היום ליום ולילה ללילה, זה משפיע על כל הרצונות שלך. ובקצה תבל מלהם. המילים מגיעות עד הקצוות של האישיות שלך. לשמש שם אוהל בהם. זאת אומרת שהחום, החום הפנימי, הוא יתחיל למצוא בית בתוך המילים האלה, בתוך ההתנהגות הזאת. לאט לאט פתאום יחזור אליך השמש, כי השמש נכבטה, והשמש נכבט כשאני חוטף את הכאבים של החיים. לשמש שם אוהל בהם. זה פלא גדול. פתאום כשאני מתחיל לאפשר מקום לשמש שבי, אז היא מתחילה לגדול, הרצונות מתחילים לגדול. הקדוש ברוך הוא נקרא שמש, כי שמש הוא מגן השם אלוקים, והוא כחתן יוצא מחופתו, ופתאום מתעורר הקול של האהבה הפנימית שהיא נרדמה בפנים מתוך ייאוש. ואני מסכים לחזור להיות מאוהב, מאוהב, מאוהב בחיים. כחתן יוצא מחופתו, יסיס כגיבור לרוץ אורח. בא לו ללכת על הדרך החדשה של החיים. בא לי להכיר, בא לי להכיר את החיים, אבל ממקום חדוש, ממקום חדש, ממקום שהוא לא הולך לחזור לאותם בורות כאלה מבאסים. מתוך מקום שאני מגיע עם ההחזקה של האישיות שלי, שיש דברים שאני לא אנטוש בהם את עצמי, שאני לא מסכים אליהם. מקצה השמיים מוצאו, הוא מגיע ממקום מאוד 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 גבוה, האהבה הזאת, והיא נעלמה הרבה זמן, ותקופתו על קצותם, עד הקצוות של האישיות שלי, עד הקצוות, ואין נסתר מחמתו, ולא יסתר שום מקום מהחימום של הלב הזה. החימום של הלב הולך להאיר את כל המקומות הפריג'ידרים
שנקבעו אצלי באישיות, ואני מאמין בזה באמונה שלמה. אני מאמין באמונה שלמה שאנחנו, יש לנו בקשה גדולה של אין איבר שלא מגיע לו חימום הלב. אין איבר כזה. אין מרחב בתוך החיים שלי שלא מגיע לו חימום הלב. ואז מגיע הריפוי לששת המקומות שנפגעו. המקום הראשון שנפגע זה שהפסק החיים והפסק התמימות. על זה נאמר, תורת השם תמימה משיבת נפש. שהתורה פתאום נקראת תורה, ואז אני משהו בנייה תמים ומחזיר לי את הלב. עדות השם נאמנה מחכימת פתי. זה הדבר השני, שהוא מרפא לי את המקום שבו אני לא מצליח לראות את עצמי מבחוץ, אז הדיבורים האלה, המילים האלה, שדיברנו עליהם בהתחלה, הם נקראים עדות. עדות זה מלשון עד, עד הוא מסכים להסתכל מבחוץ על הדבר, זה תפקיד מאוד מאוד חשוב בחיים, להתחבר לעדות. ברגע שאני מקבל עדות נאמנה, היא גורמת לי להיות יותר חכם. הדבר השלישי זה פיקודי השם ישרים, מסמכי לב, מקומות שהייתי בהם רפיטטיבי ומעגלי, אני פתאום נפקד, מתעבר בי משהו חדש, ומשהו נהיה ישר, יוצא מתוך המעגל. משהו בתוכי מסכים להיות שמח. צריך לחפש את המקומות האלה. מצוות השם ברא מאירת עיניים. התורה הופכת להיות מצווה, מצווה מלשון צוותא. להתחבר, להתחבר למקומות, לראות שם, לראות את עצמי שם. מאירת עיניים, פתאום הדברים נראים לי יותר ברורים. יראת השם תאורה עומדת לעד. זה נוכחות, אמפתיה ומודעות. משפטי השם אמת צדקו יחדיו. זה היכולת המדהימה שלי לראות שהאמת שלי היא בנויה מכמה צדדים. שהסתכלתי על דברים בצורה מאוד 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 ילדותית, בצורה מאוד מסוימת, לא ילדית אלא ילדותית, וזה לא אמת, זה צר. אמת, בזוהר אומר, אמת זה כלליות כל הגוונים, זה דבר רחב, זה לא דבר צר. כשזה צר זה שקר. השישה דברים האלה הם בעצם מרמזים על ששת הדברים שנבראו בהם בבריאת העולם, בראשית, ברא שש. הקצוות שלי, הלמעלה והלמטה וארבעת כנפי השמיים, המפגש שלי מול החיים, אני נפגעתי מהחיים, זה נכון, נפגעתי מהחיים, זה נכון, ואני מנציח את הפגיעה הזאת בכל יום, וזה חבל, כי אני מזהה שאני מפספס שם משהו, אני מפספס שם את האהבה, ויש לי יכולת לשנות את המעגל הזה למעגל חדש, למעגל של זיכרון, זיכרון יותר עמוק. אספר לכם מעשה נפלא שסיפר אותו אשתי היקרה, השם ישמריה, הפלא. מעשה שהיה בזמנו של הרבי מאפתא, אוהב ישראל. הרבי מאפתא, הוא היה הפלא גדול של בן אדם, ובזמן שלו היה צרות מאוד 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 גדולות, מאוד גדולות באותו זמן. ובגלל זה הוא גזר כמה וכמה ימים של תעניות ושל צומות, של בכי, ולנסות לשנות את הגזר דין. באותו זמן גם היה את הרבי הקדוש רבי ישראל מרוז'ין. רבי ישראל מרוז'ין שמע מה שקורה, והוא החליט לעשות איזה ריטריט מאוד מאוד רציני, ועבר באותו זמן שהם היו ככה בתפילות ובתחנונים, עבר ואסף את כל המוזיקאים שהיו ברוז'ין, ואמר להם, אתם חייבים לבוא אליי הביתה. וכל ערב הוא פשוט הביא מוזיקאים מדהימים, והם היו מנגנים, והניגון התפתח ועבר לשירה ביחד ולאהבה ולשמחה ולהתרגשות, עד שאנשים התחילו לרקוד מרוב שמחה של ריקוד. כל ערב הוא היה פוצח שם בניגון כמעט עד הבוקר. פלא גדול. והרבי מאפתא כל יום היה צם עד השקיעה, בבכי, בתפילות, בפתיחת
עושה בפתיחת הארון קודש, בתחנונים, לרבי מרוז'ין, כל ערב עושה שם חפלה מטורפת. באו אנשים עצבניים ואמרו, מה עושה הרבי מרוז'ין? מה עושה הרבי מרוז'ין? עושה חפלה, מה נסגר? באו לרבי מאפטה ואמרו לו, רבנו, הידוע לך כי הרבי מרוז'ין עושה חפלה בכל ערב? אמר להם הרבי מרוז'ין, אמר להם הרבי מאפטה, אני לא הולך לריב עם רבי ישראל מרוז'ין. ואני אגיד לכם למה. כי רבי ישראל מרוז'ין יש לו זיכרון יותר עתיק מהזיכרון שלי. כן. לי יש זיכרון שצריך לפקוד כשיש תקופות כאלה. אבל הרבי מרוז'ין, הוא זוכר שצריך לרקוד כשיש תקופות כאלה. פלא גדול. כי תבואו למלחמה לפני הצר הצורר אתכם, והרעותם בחצוצרות. הרבי מרוז'ין, הוא זוכר את החצוצרות שהיו בזמן המדבר. הוא זוכר את שירת המלאכים. הוא זוכר את היכולת להפך את התאים שבגוף. פלא גדול. פלא גדול. יש לנו תפילה גדולה מעומק הלב. להזכיר לתאים שהם לא תאים של בית סוהר. הם תאים של אהבה. תאים של גוף. תא, תא זה בו, בארמית. בו, בו. יותר פנימי, יותר אוהב. יותר מתרגש, יותר מתלהב, יותר תמים, יותר חי. זאת הבקשה שלנו. זה אחד מהסימנים שידעת על מקומות שהם עושים לי טוב, זה שאני יותר, נהיה שם יותר ויותר, משהו שם יותר מתחדש. על מקום עבודה שהוא טוב לי, שאני נהיה שם יותר ויותר צעיר, יותר ויותר חי. על מערכת זוגית שהיא בריאה לי, שאני נהיה שם יותר ויותר ילד. מה שאני לומד, שזה מחדש אותי ומחיה אותי. זה ככה פשוט לראות את זה, וזה ככה נמצא איתנו כל יום ויום. תודה רבה, תודה רבה חברים שלי, תודה רבה לכם, תודה רבה, איזה כיף, פלא אתם.
את ה...